זה נחמד כזה להיות בקרבת אנשים שעדיין זוכרים שיש פה כיבוש, כי פשוט התרגלנו לחיות ככה, לא? כאילו 48 שנים, מתי זה ייגמר? זה לא נראה לנו שסיפור כזה מתישהו ייגמר, ואולי, אולי הגיע הזמן שנתחיל לקרוא לילד בשמו. זה כבר לא כיבוש, 48 שנים זה אף פעם לא היה כזה דבר, אז זה לא כיבוש, זה אפרטהייד, זה הסיפור. ואם כבר, אז פה אני מתחילה קצת להסכים עם חברי הכנסת מהימין שאולי, אולי צריך להכיל חוק אחד על מדינה אחת, מקום אחד, כי פשוט קשה לנו לחיות באופן הזה שבו יש מין סיפור כזה שנקרא כיבוש, ויש אנשים שבצד השני אולי, אולי חיים טוב, אבל להזכיר לכולם שהסיפור בנגב הוא אותו סיפור בשטחים, וייהוד הגליל הוא אותו סיפור גם בשטחים וגם בנגב, והחנק על היישובים הערבים במרכז הוא גם אותו סיפור של יישובים יהודים שמתרחבים ושל יישובים ערבים שנהיים יותר ויותר קטנים ונהיים יותר ויותר פורעי חוק, כי זה בנייה בלתי חוקית, אבל משום מה אף אחד לא מרשה לנו להשיג רישיון כדי לבנות בית. אז הסיפור הוא אותו סיפור, ואנחנו לא מדברים על שתי ישויות מאוד שונות. המדינה אותה מדינה, רק שמה, בשטחים יש יותר צבא, אצלנו יש פחות, למרות שאנחנו פוגשים אותם ברכבת, בתחנות, רואים אותם בכל מקום. הצבא נמצא, ואולי אפשר לקרוא למדינה אם במדינת צבא ולא צבא בשביל המדינה. אז התפיסה הזאת צריכה להשתנות, ופה אני מזמינה חלק ניכר, פה נמצא תפיסה של שמאל במדינת ישראל וכולי, אולי השמאל גם צריך לעשות לעצמו חשבון נפש מאוד עמוק ולהפסיק לקרוא לכיבוש כיבוש ולהתחיל לקרוא לו אפרטהייד ולקרוא לשוויון בין כל האנשים שנמצאים בין הים לירדן. זה מה שיש לי להגיד לכם, ותודה שבאתם היום.